זמנים ששון, עסקו לשנים רבות, נעימות וטובות. ברוך השם, זוכים לחגוג את חג הסוכות, נמצאים בעיצומו של החג. החג הנפלא הזה שקוראים לו חג הסוכות, שבו הקדוש ברוך הוא משוחח עלינו באורות מקיפין, בשמירה והגנה מיוחדת. החג שזוכים כל עם ישראל ליטול ארבעת המינים, שיש בו שם בין דלת אותיות, כאילו לקחת את הקדוש ברוך הוא בידיים ולהרים אותו למעלה, להגיד לו הקדוש ברוך הוא, אנחנו מרימים אותך איתנו למעלה. ימים מיוחדים, ימי חול המועד, ימים של שמחה ושמחת בחגיך, ברוך השם, סוכה, השתבח שמו לעד, איזה עושר, בעין ובאלף, זכות לחגוג את החג הנפלא הזה. הזוהר הקדוש אומר שסוכות, המאפיין זה הסוכה, והסוכה נקראת צילה דמיימנות, הצל האמונה. ואנחנו צריכים תמיד לחזק את עצמנו באמונה. מי אמר לנו? אלוקים נתן לנו שני רגלים, שלושה רגלים, שניים מתוכם שכל המהות, כל העניין שלהם זה חיזוק האמונה. בפסח יש לנו את הנעמא דמאמנותא, יש לנו את לחם האמונה, זה המצה הקדושה, אתה לועס אמונה, אתה בולע אמונה, זה נכנס לך לדם, אתה חי אמונה. ובחג הסוכות, חג שלנו, וצילה דמאמנותא, אתם מכירים את צילה? נעים להכיר, שמי צילה, יושבים אצלה כל יום, סוכות ישבו שבעת ימים, צילה מארחת אותנו, צילה דמאמנותא. האמונה, אנחנו בתוך האמונה, בתוך הסוכה, והיא בשלם סוכו ומאומתו בציון, בשלם, בשלמות, רמח איברים ושסה גידים, בתוך האמונה. בלי זה אי אפשר, אדם לא יכול. אי אפשר להיכנס לחורף, בעזרת השם שיבוא עלינו חורף בריא, כל עם ישראל, אי אפשר להיכנס לקיץ, אי אפשר, חייב אמונה, חייב חיזוק באמונה. מישהו אמר לי, אתה יודע, בחורף יש חיזוקית לחורף, חיזוקית לחורף, קצת לחזק את הוויטמין C, לשפר את הוויטמין C, צריך ויטמינים, צריך להתחזק, שלא יהיה מצונן, שלא יעשה אפצ'י, שלא יקבל זה, נזלת, שלא יצטנן המסכן. אז גם אנחנו צריכים חיזוקית, גם אנחנו צריכים אמונה בקדוש ברוך הוא, גם אנחנו צריכים להתחזק באמונה. וזה למעשה העבודה שלנו בימים הנפלאים האלה. אני רוצה להגיד לכם חידוש. הייתי היום, במקרה אין מקרה, יש רק אמונה. פתחתי ספר, תורת משה של המהר"ם אלשיך, זכר צדיק קדוש לברכה. כולם יודעים, המהר"ם אלשיך היה תלמיד של רב חיים ויטל, תלמיד של האר"י הקדוש. הוא למד איתם תורה, היה בצפת לפני 500 שנה בערך, וקיבל מהם תורה. הוא רצה ללמוד קבלה, אריז"ל אמר לו, אתה לא צריך ללמוד קבלה. אתה כבר תיקנת את זה בגלגול הקודם. אתה צריך לדרוש לעם תורה, להחזיר אותם בתשובה. ככה אמר לו האר"י הקדוש, זה מובא בשאר הגלגולים. המהר"ם אלשיך אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ביום השישי לבריאת העולם, הוא ברא את האדם. אדם הראשון. אדם הראשון יציר כפיו של השם. הקדוש ברוך הוא ברא אותו, נפח בו נשמה, חלק אלוה ממעל. ציווה אותו, הזהיר אותו, לא שמע בקולו. כתוב שהוא אכל מעץ הדעת, המרה את רצון השם. וואה, תזכה לי לצפות. זה הכוס שמרן כתב בתף עין בית סעיף ת', כוס שמחזיקה כמה רביעיות. חלוקת בליל הסדר אם צריך לשתות את רוב הכוס או כל רביעית ורביעית עולה לכוס. לכן יותר טוב בליל הסדר לא לשתות מהכוס הזאת. אבל אנחנו עכשיו בסוכות, אז חכם פנחס הצדיק פסק שמותר אקסטרה לארג', אקסטרה אקסטרה לארג', כן, אשרי עם ישראל. אז אומר המהר"ם אלשיך, תכלית בריאת העולם הייתה בשבילכם, בשבילנו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל מי? בשביל עם ישראל.
בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. מי הם ראשית? רש"י אומר, בשביל ישראל שנקראו ראשית. ראשית תבואתו. ומי הם ראשית? התורה. בראשית ברא אלוהים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בתורה. כתוב, הסתכל באורייתא וברא עלמא. אבל יותר מזה, תכלית בריאת העולם הייתה בשביל התורה. אז ישראל או בשביל התורה? שישראל ילמדו תורה, שישראל יעסקו בתורה, שישראל יגיעו בכל המועד לבן זכאי לכולל חזון עובדיה, והשיעורים תמידים כסדרן, מוספים כלחתן. להרבות בלימוד, להוסיף. גם בכל יום ראשון. כל יום, כל השבוע, כל השנה. 24/7, 365, איך שאתם רוצים. העיקר ללמוד תורה. למה? זה התכלית. זה הבריאה. אז ישראל והתורה, זה התכלית. לפני מתן תורה, משה רבנו עלה למעלה לקבל את התורה. באו מלאכי השרת. אמרו, רגע, רגע, רגע. אנחנו מצביעים נגד. ומה קרה? הוא אומר, אתה רוצה לתת את התורה לאלו, בשר ודם. לכן הם אמרו, מה לילוד אישה בינינו? שבת פייחת. למה? מה זה הלשון, מה לילוד אישה? היו צריכים להגיד, מה בן אדם הזה עושה פה? מה לילוד אישה? הם רצו לרמוז, אנחנו ילודי אישה, אנחנו בנו בני אדם, בשר ודם, אנחנו אנשים גסים, חומריים, ילוד אישה. טוב, מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו? מה פתאום אתה תיתן, תיתן להם את התורה? הקדוש ברוך הוא החליט, אני נותן את התורה לעם ישראל. חז"ל אומרים במדרש, בחוקותיי, בתנחומה בחוקותיי כתוב, נתאווה השם יתברך שיעשו לו דירה בתחתונים. הקדוש ברוך הוא התאווה. אתה יודע מה זה לשון תאווה אצל השם? דבר שלא מובן. שם מובל תאווה, זה דבר אחד. שאנחנו נעשה לו פה בית, נעשה לו פה דירה. כתוב בספרים שהסוכה זו אותה בחינה של לעשות לו דירה בתחתונים. באוספך מגרונך ומקווך אתה בונה בית לשם. מפסולת הגורן ועקר. צילה דמסוכך הוויה עדנות. 91, אתה בונה בית לשם, השרת שכינה. מדור לשכינה. אז הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, זה כל התכלית. זה כל המטרה. של מה בראתי את כל זה? הוא מראה להם את כדור הארץ, הוא מראה להם כל הגלקסיות, הוא מראה להם את כל היבשות, את כל האוקיינוסים, את כל הימים, והורא להם הכל. מראה להם את כל הדורות, אומר להם, כל זה בשביל דבר אחד. שיהודי יפתח גמרא, שיהודי ילמד ש"ס, ילמד גמרא, ילמד שולחן ערוך, ילמד פוסקים. זה המטרה. מה אתם אומרים לי, מה אנוש כי תזכרנו? בשביל זה בראתי את כל העולם. בשביל שהבן שלי פה בעולם הזה, עם היצע הרע שלו ועם הבלבולים והדמיונות שיש לו, יישב יעסוק בתורה. זה נתאווה הקדוש ברוך הוא שעשה לו דירה בתחתונים. טוב, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, אבל קודם היינו במצרים. במצרים עבדנו עבודה קשה, בחומר ובלבנים. עם ישראל ותעל שבתם אל האלוהים, צעקו לקדוש ברוך הוא, תעזור לנו, תושיע אותנו. למה הגענו למצרים? אומרים חז"ל, חטא אדם הראשון. אדם הראשון הוריד את כל העולמות למטה. כל ניצוצות הקדושה התערבבו מהאצילות למטה לעשייה, למקום הכי הכי שפל ונמוך, מצרים ערוות הארץ. צריך לרדת למצרים, לרדת למטה ולעלות בחזרה למעלה, לתקן את מה שעשה אדם הראשון. ירדנו למצרים, עבדנו עבודה קשה. היינו בגלות קשה מאוד, 210 שנים, לפי המפרשים 86 שנים ברציפות, עבודה קשה מאוד, כגימטריה אלוקים, מידת הדין. בקיצור, יצאנו ממצרים, ובחודש השישי, יצאת בני ישראל ממצרים, הגענו להר סינה וקיבלנו את התורה. אומר המהר"ם אלשיך, שים לב, הקדוש ברוך הוא עשה כאן שני מהלכים עצומים לטובתנו. הוציא אותנו מעבדות לחירות, זה גלות הגוף. היינו משועבדים בחומר בבנים, עבודת פרך, הכו בנו. רצחו לנו 150 ילדים בבוקר, 150 ילדים בערב. רחצו בדמם, אותו פרוע רשע. מה, איזה צרות ישראל עברו בי. הוציא את הגוף, גאל את הגוף, אבל הנפש הייתה עדיין בגלות.
מיד נתן לנו את התורה. נתן לנו את התורה. התורה היא גאולת הנפש. פיקודי השם משרים משמחי לב. בלי תורה אין שמחה לנפש. אתה רוצה לראות אדם שמח? אתה תלך לאיזה מועדון או דיסקוטק. תלך לבית המדרש. תראה יהודים יושבים, עוסקים בתורה, פריחים, תלמידי חכמים, פלפלים בבית יוסף, שולחן ערוך, גמרות. תבוא לשיעור תורה בבן זכאי. תראה אור על הפנים של האנשים. תראה שמחה על הפנים שלהם. איזה יופי. לא בחג בך, שמחת בחגיך. זה שמחה כפולה ומכופלת. באמצע השנה, במהלך השנה. אוהבים את התורה, מחוברים לתורה, שואלים שאלות. התורה כל כך מעניינת, כל כך עמוקה, כל כך יפה. כולך יפה רעייתי ומומן בך. תורת השם תמימה, שיבת שיבת נפש. אומר הבעל שם טוב הקדוש, תורת השם תמימה זה שלמה. אין שום פגם וחיסרון בתורה הקדושה. משיבת נפש. היא משיבה נפש לאדם. היא מחזירה את השלווה, את הרוגע לאדם. זה גלות הנפש וגלות הגוף. זה היה מצרים בחג השבועות. מצרים, יציאת מצרים זה פסח. מתן תורה זה חג השבועות. יוצא, אומר המהר"ם אלשיך, פסח אנחנו חוגגים בשבילנו. כמו שאמרנו בהגדה של פסח. שאם לא היינו יוצאים ממצרים, איפה היינו היום? עבדים לפרעה. עד היום אנחנו, בנינו, בני בנינו, עד עולם. חס ושלום עבדים לפרעה. השמחים, יש לנו הנאה מזה. תודה השם, תודה. ריחמת עלינו, גאלת אותנו, גאלו את הגוף. שלושה חודשים עברו, קיבלנו את התורה. זכינו, תודה השם. גאלו את הנפש, הוצאת אותנו מגלות לגאולה, גאולה רוחנית. הכינו לקבל את התורה, לטעום את התורה. נכון, היה שם קצת כפייה דתית, כפה למרק יגיגית, אבל היה גם נעשה ונשמע. היה גם התמלא כל העולם כולו פסמי, היה גם שמחה, היו ניסים ונפלאות במתן תורה. זה, אומר המהר"ם אלשיך, זה בשבילנו. אבל, שואל המהר"ם אלשיך, שואל הרב עליו שלום, מה זה חג הסוכות? מה היה היא? זה כאילו בין לבין. יצאנו ממצרים, עשינו סוכות, או ענני כבוד. מה כל העניין הזה? מה כל ה... מה זה הדבר הזה? לכאורה, לא מובן על מה אנחנו שמחים. נכון, כתוב בתורה, וצריך להבין מה השמחה הזאת. שמחה מזור עושה. מה העניין של חג הסוכות? פסח, אני מבין, הוצאת לנו את הגוף בגלות. ברוך השם, חופשיים. אתה מה זה להיות עבד במצרים? אתה יודע מה זה לעבוד עבודה קשה במצרים? חומר בלבנים? אתה יודע מה זה להיות עבד של פרעה? אתה יודע מה זה להיות בלי תורה? אז בסדר, אז יש לנו הנאה. יש לנו טובה מזה, השמחים, חוגגים, פסח. למצות, שותים יין. שבעה ימים תאכלו מצות, בערב תאכלו מצות, מצוות עשה דאורייתא, שמחים, מאושרים, חול המועד. יש לנו שבוע שיש לנו את חג מתן תורה, מקבלים את התורה. עוסקים בתורה כל הלילה, קבלת התורה. עושים את התיקון של האריזה, הכל טוב ויפה, בסדר. אבל מה זה סוכות? איפה נכנס פה סוכות? מה השמחה הגדולה הזאת? שבעה ימים, הוסמכתם, והשמחה היא יותר גדולה מכל המועדים. כי כל השמחה נאמרה בחג הסוכות, שמחת בחגיך והיית אך שמח, הוסמכתם לפני השם אלוהיכם שבעת ימים. גם שם נאמר בפסח, אבל בפסוכות עוד יותר. הוסיפה התורה כמה וכמה פעמים את השמחה. מה העניין? לסמוח דווקא בדבר שלכאורה אין לו היגיון, אין לו הסבר. אז אומרים, זכר לסוכות שיעשו. זה לא מספיק. מצרים, יציאת מצרים, מתן תורה, זה חזק. גלות, מגלות לגאולה. מה העניין של הסוכה? אומר המהר"ם אלשיך, נתבע הקדוש ברוך הוא שתהיה לו דירה בתחתונים. מה הפירוש? הוא אומר, ישראל הגיעו להר סיני, חטאו בעגל. עבדו עבודה זרה. ואז נפלו מעם ישראל 3,000 איש, הרגו איש באחיו, היה צער גדול לקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, קלה שמזנה בחופתה. לך קבל את התורה ואת בוגדת בקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות דבר כזה? הגעת לשיא ושם אתה נופל. מה עשה משה רבנו? היה משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אמר לו ריבונו של עולם, אתה צריך לסלוח לנו. מתי הוא עלה? ראש חודש אלול. ירד ביום הכיפורים. ניתנו לוחות השניות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, סלחתי כדבריך. ביום הכיפורים קיבלנו סליחה.
קיבלנו אישור, האבון נסלח לנו. האבון נסלח לנו, אנחנו תאורים, אנחנו זקים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם לא הייתם מתקנים את חטא העגל, למה בראתי את העולם? הרי בראתי את כל הבריאה הנפלאה הזאת בשביל מי? בשבילכם. בשביל שישראל ישבו ויעסקו בתורה. ואם אתם עשיתם מה שעשיתם, אז עשיתם הפך תכלית הבריאה. אז מה אני צריך את כל הבריאה הזאת? מה אני צריך את כל העולם, כל מה שעשיתי? כל הוויכוח שלי עם המלאכים? הנה, המלאכים צדקו. באו אל המלאכים, אומר המדרש, אמרו לקדוש ברוך הוא, אמרנו לך. ריבונו של עולם, אמרנו לך, אתה זוכר? לא שמעת לנו. המלאכים אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו מכירים אותו, אנחנו יודעים את זה. בן אדם הזה. יש לו הצערה, יש לו הרבה תאוות, הרבה שיגונות. מה קרה ביום הכיפורים? סלחתי כדבריך. עם ישראל קיבלו בשורת סליחה, בשורת מחילה וכפרה. החזרנו את המצב לקדמותו. לאותה נקודה שהקדוש ברוך הוא רצה ועלה ברצונו הפשוט לברוא את העולם ולתת לנו את התורה, שזו כל תכלית הבריאה שנתאבה הקדוש ברוך הוא שנעשה לו דירה בתחתונים. אומר המהר"ם אלשיך, תדע שהשמחה בחג הסוכות היא לא שמחה שלנו, היא שמחה שלו. בפסח אנחנו שמחים, יצאנו מעבדות לחירות. במתן תורה אנחנו שמחים, קיבלנו את התורה. בסוכות זה נטו שמחה של הקדוש ברוך הוא. למה? הוא שמח שהגענו לאותה נקודה של ההתחלה, זכינו לתקן את חטא העגל, קיבלנו בשורת מחילה וסליחה. הקדוש ברוך הוא אומר, הנה צדקתי, נתתי לכם את התורה, השתיק את המלאכים, העולם עכשיו יכול להתקיים, העולם עכשיו יכול לעמוד כוח התורה, להתקיים בזכות התורה, בזכות העם הקדוש הזה, עם ישראל, וזו תכלית הבריאה. יוצא שחג הסוכות זה שמחה של השם, נגילה ונשמחה בך. לכן הוא אומר, מובן למה התורה ציוותה אותנו לשמוח, וחזר הציווי כמה וכמה פעמים בחג הסוכות, מה שאין כן בשאר המועדים, כי השמחה בסוכות היא שמחת השם גרדה. אנחנו שמחים על הדרך, אבל השמחה של השם, השתבר שמולה, שמחנו את השם. עובר יום הכיפורים, מיד בונים סוכה. למה? השם התברך, הנה, מה שרצית התקיים. בראת אותנו, הבאת לנו את התורה, הנה. תיקנו את הכל ביום הכיפורים, הנה, חוזרים עכשיו לתכלית, הגענו עכשיו לאיפה שרצית. כל תכלית קיום הבריאה, כמו שרצית. שמחה של השם יתברך. תראו לעצמכם שהקדוש ברוך הוא אומר, אני רואה את הבן שלי קם בבוקר ונוטל ארבעת המינים, עושה נטילת ידיים, נכנס לסוכה. איזה שמחה יש לקדוש ברוך הוא, איזה שמחה יש לשם שהוא רואה אותנו מקיימים את המצוות שלו. למה? הוא אומר, הנה צדקתי, כל תכלית הבריאה שעשיתי, כל כך הרבה טרחתי. בעיניו אין תרחה, כן? בעיניו שאצל השם יתברך אין תרחה, אבל סבר את האוזן, כל העולם כולו, כל הבריאה כולה בשבילכם. אתם יושבים עוסקים בתורה, ואתם יושבים ומקבלים את המצוות שלי, מקבלים את המצוות שלי, נותנים ארבעת המינים, יושבים בסוכה. נסתתמו פיות המלאכים. שמחת השם יתברך. השמחה הזאת היא שהשם שמח, אנחנו מצווים לשמוח איתו ביחד. לכן, דבר מדהים. אומר המהר"ם אלשיך, התורה אומרת, וחגותם אותו חג השם. חג להשם. מה חג להשם? חג להשם. איפה זה כתוב? חג הסוכות. החג הזה הוא לשם יתברך. השם שמח בחג הזה. כי הגענו לאותה נקודה שהוא רצה. תכלית הבריאה. אם לא, חס שלום לא שווה כלום. כאילו הקדוש ברוך הוא סוגר את המפעל. אומר, זהו, סוגרים את הבסטה. אנחנו צריכים להיות שמחים שזכינו. פתחתי בעניין האמונה, שאנחנו צריכים רק להסתכל ולראות מסביבנו מה שקורה. אני לא יודע אם יצא לכם לראות, אבל יצא לי בערב החג לעשות קצת קניות,
להתארגן לחג. עברתי ליד שוק ארבעת המינים. איזה פלא בלעות זה. לראות את זה. אמר לי מישהו, אומר לי, תראה, אני גר במודיעין. אומר לי, תשמע, אני בא לפה, אני לא מאמין שיש כזה דבר. אלפי אנשים בלי הנחה, בן פורת יוסף. אתרוגים, לולבים, ערבות, הדסים, סוכות, קישוטים. אתה רואה בן פורת יוסף, קניות, נכנסים, יוצאים עם עגלות. איזה שפע, כולם קונים, קונים, קונים. שבת, חג, שבת, חג, שבת, חג. איזה שמחה, אוכלים, שותים, שמחים, מאושרים. אומר לי, אתה לא מבין. אומר לי, אני הולך שם. אומר לי, אין נפש חיה. אומר, אשתו בא לעשות קניות. היא אומרת, היא לא צריכה להיכנס לסופר. התור התחיל בחוץ. בחוץ. אומר, אנשים עם עגלות, עומדים כדי שיהיה מקום. יוצא, נכנס. יוצא, נכנס. כערף עין, זה נכנס וזה יוצא. אין מקום להיכנס לסופר. לא מבעיה בקופות, קופה אחת, קופה שתיים, קופה שלוש, לא מבעיה. אומר, רק להיכנס לסופר עצמו, אין מקום להיכנס. אומר, אשתו ראתה, איזה קיבלה חום. שוק ארבעת המינים. אתה אנשים עומדים, ושתפח שמו, זה מוציא את הזכוכית מגדלת. זה מסתכל, כבוד הרב, תגיד לי, אתרוג כשר, הוא מסתכל, תגיד לי, הרב, הלולב כשר. תגיד לי, הדסים האלה טובים, תגיד לי, מה לקנות, מה? והוא עם ה... איך קוראים לזה? מהמיקרופון הזה, איך קוראים לו? מגפון. מגפון. ורבותיי, אתרוגים בזיל הזול, יאללה, תמחור, אתרוגים. מוכר לך הדסים, ערבות, כל ישקלח, מה שאתה לא רוצה. הוציאו תמונות, הוציאו צילומים של רבנים, מה שתפח שמו לנו. עם ישראל חי וקיים. לראות השם איתנו. על זה אמר הפסוק, יש פסוק בפרשת בלק, כתוב, לא יביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל, השם אלוקיו עמו, ותרועת מלך בו. לא יביט אבן ביעקב, זה ראש השנה. בראש השנה הקדוש ברוך הוא לא רוצה לראות את האבונות שלנו, כאילו כביכול מסתיר את פניו מאיתנו, עוצם את העיניים. לא יביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל, זה יום הכיפורים. יום הכיפורים מזדקחים יותר, מתקדשים יותר, מגיעים למדרגות גדולות, מדרגות גבוהות ברוחניות. השם אלוקיו עמו זה חג הסוכות. למה? חג הסוכות השם איתנו. שמחה של השם. אתה רואה את עם ישראל, בלי עין הרע, בן פורת יוסף, כל מקום שאתה הולך, תורא סוכות, תורא קמים בבוקר עם ארבעת המינים, תורא, ברוך השם, כולם, שמחת בית השואבה, משמחת בית השואבה לשמחת בית השואבה. ריקודים, שרים, שמחים. ברוך השם, השם אלוקיו עמו. סוכות, כל בית יש סוכה. נותנים ארבעת המינים, איזה שמחת החג. ותרועת מלך בו, רבותיי, זה חג שמחת תורה. חג שמחת תורה, לוקחים את התורה, ורוקדים עם התורה, שמחים עם התורה. התכלית היא להגיע לשמחת התורה. כל מה שאנחנו עושים בימים הקדושים האלה, בימים הנוראים, זה להגיע לשיא, לחג שמחת תורה. מה אנחנו עושים בשמחת תורה? לוקחים את התורה, עוקדים עם התורה. אין יהודי שאין לו חלק בתורה. יש הכנסת ספר תורה, יהודים עוצרים את הרכב, יורד מהרכב, נשק את הספר תורה. אתה רואה נשים יוצאות למרפסת, שמה עליה איזה מטפחת, וזורקת סוכריות אופי מהחלון. קומה רביעית, הכנסת ספר תורה. למה? אין יהודי שאין לו קשר וחיבור לתורה הקדושה. ישראל יש 60 ריבו אותיות לתורה. אומר בני יששכר, כל יהודי מרגיש שהחיות שלו, היניקה שלו, היא מהתורה. דתי או לא דתי, יש להם חיבור לתורה הקדושה. עושים את הספר תורה, עושים הקפות. מכים אותו על הטבע, יאללה, תתחיל הקפות. ושמחת, מתחילים לשיר, תורת השם תמימה. למה עושים הקפות? אומר המאם לועז, אומר, אדם בעולם הזה מסתובב, כמה הקפות עושים? 7 הקפות. ימי שנותינו בהם? 70. זאת אומרת, תדע לך, אתה תסתובב בעולם הזה 70 שנה.
אבל אתה צריך לדעת דבר אחד. אתה מסתובב, אתה מטייל, לא משנה איפה לא תהיה, התורה במרכז, במרכז חייך. אתה מסתובב תמיד מסביב לתורה. יש שאלה? שואלים את התורה. עוד הרב, איך עושים? מותר, אסור. המרכז, העמוד שדרה של האדם זה התורה הקדושה. אי אפשר לסמוך בלי התורה. לכן עם ישראל במדבר היו הולכים, השבטים, איש לדגלו, איש למחנהו, ואיפה ארון הברית? באמצע, במרכז. אמונה, אמונה רבותיי. כל זה רק להסתכל, לראות את עם ישראל מתפללים, לומדים תורה, תראו בלי הנהרה שיעורים, בן פורת יוסף, רבנים בכל הארץ, שיעורים בכל הארץ, בת המינים, סוכות, כל זה מה זה? מה זה? אמרתי למישהו, אתה יודע מתי התחלנו ליטול ארבעת המינים? אני יודע, הסבא שלך. אני לא, מתי התחלנו? אני הסבא של הסבא. שאלתי אותך מתי התחלנו? אני יודע. אמרתי לו שעם ישראל יצא ממצרים, קיבלנו את התורה. בקבלת התורה, קיבלנו שם ציווי, לקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, בסוכות ישבו שבעת ימים. אמר לי, אתה רוצה להגיד לי שזה התחיל אז? אמרתי לו, בטח. אז מה, מתי זה התחיל? אמר לי, רגע. כמה זמן זה היה? אמר לי, לפני כמה זמן זה היה? אמרתי לו, לפי החשבון, זה 3,000 בערך 400 שנים. אמר לי, מה? יכול להיות 3,000 400 שנים? אמר לי, ועד היום. כן, ועד היום. רבותיי, לא צריך היום להוכיח שהתורה אמת, תורה מול מדע, כל הכבוד. לא צריך. צריך פשוט לראות איך עם ישראל חי וקיים. לומדים תורה, קיימים מצוות, מניחים תפילין שמשה רבינו הניח. כי עם ארבעת המינים שמשה רבינו נתן. בעל התניא אומר, מאיפה היה להם אתרוגים? במדבר היה אתרוגים? עץ דקל מוציא תמרים. לא מוציא אתרוגים. אומר, ענני הכבוד, בעירה של מרים, הייתה מגדלת תשעים ואילנות, אומר המדרש. אז אתה מוציא להם גם אתרוגים. ויש מדרש שאומר שענני הכבוד הסיעו אותם לקלבריה, באיטליה, והביאו להם אתרוגים. הכל היה להם. היום אתה יוצא, כן כבוד הרב, איזה אתרוג אתה רוצה? יש אתרוג חזוניש, יש אתרוג תימני, עזוב אותי, אני עם תימני לא מתעסק. אתרוג מרוקאי, מרוקאים, לא עזוב אותי, בלי מרוקאים, הלו. איזה אתרוג אתה רוצה? קלבריה, חבדניקי, מה אתה רוצה? יש הכל. עם ישראל חי וקיים. מאות אלפי אנשים, מיליוני בני אדם, בלי עין הרע, כל העולם כולו, כולם משוגעים? כולם השתגעו? יושבים בסוכה שבעה ימים? תגיד לי, משעמם לך? מה זה עכשיו, יורדים לסיני? מחושות, בונים מוענים? מה נסגר איתכם? רצון השם יתברך. התורה היא תורת נצח. תורת אמת נתן לנו. זה אמונה רבותיי. כשאדם מתחזק ורואה את זה, זה אמונה בשם. אמונה בקדוש ברוך הוא. אמונה במצוות. צילה דנאמנותא. אתה מקיים את המצווה, אתה כולך מתמלא באמונה. אתה אוכל את המצה בפסח, אתה כולך מתמלא באמונה. אתה יושב בסוכה, אתה מתמלא באמונה. אתה נושם אמונה. אתה חי אמונה. וזה עבודה שלנו עכשיו. עבודה שלנו עכשיו, בחג הסוכות, לקחת את האמונה הזאת איתנו לכל השנה כולה. להאמין בהשגחה פרטית שיש בורא לעולם. יש השם יתברך. הקדוש ברוך הוא כל מה שעושה לטובה עושה. כתוב בשולחן ערוך. הרבה אנשים לא יודעים שזה הלכה בשולחן ערוך. סימן רש למד, סעיף A. תפתחו, תסתכלו. יהיה אדם רגיל לומר, כל מן דאביד רחמנא לטב אביד. כולם חושבים שזה דרשות יפות. זה כתוב בשולחן ערוך. כל מן דאביד רחמנא לטב אביד. נחום איש גם זו, היה אומר גם זו טובה. על מה הוא אומר גם זו לטובה? שהיה הולך לו, שהיה טוב? לא. שלא היה טוב. על הכל הוא היה אומר גם זו לטובה. צדיקים היו חיים אמונה. נכון, אנחנו לא בדרכות שאנחנו משגם זו. תלמידו של רבי עקיבא. אבל אנחנו
מקיימים שולחן ערוך. שולחן ערוך זה כתוב, סעיף. יש סעיף להניח תפילין, יש סעיף לבנות סוכה, יש סעיף שחייב אדם רגיל, שיהיה אדם רגיל, וחייב אדם לומר, כל מן דעביד רחמנה לתו עביד. אני לא מבין, מה טוב בזה תגיד? תראה איזה ניסיונות, תראה איזה קשיים, תראה איזה צרות, פיתרו אותו מהעבודה, הוא שואל אותי הרב, מה טוב בזה? אתה לא יודע, תחכה כמה ימים, תחכה כמה חודשים, אתה תראה הקדוש ברוך הוא יראה לך, אז אתה תבין. אתה יכול לרדת לסוף דעתו של הקדוש ברוך הוא, לסוף דעת רבו, אומרת הגמרא, אדם יורד רק אחרי 40 שנה, סוף דעת רבו. על אחת כמה וכמה, שאי אפשר, ולגדולתו אין חקר, להבין את מת. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, לא דרכי דרכיכם. שמע הרי שהיה הנביא, לא יודעים, לא מבינים, אמונה בשם. להאמין שכל צעד ושעל השם מלווה אותנו. להאמין שכל מה שאנחנו עושים, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. יש, הייתי באחד הספרים, מביא סיפור, מעשה שהיה, איך השם יתברך מגלגל, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם שלו, בהשגחה פרטית, על כל אדם ואדם. אנחנו לפעמים לא רואים את זה, אנחנו נמצאים בעולם שנקרא עולם בלשון אלם, לשון אסתר, כמו שכתוב, אנוכי אסתר, אסתיר, פניי, קראנו את זה עכשיו, יש הרבה הסתרות, אבל איך אמר רבי נחמן ברסלב, שהיום זה היורצייט שלו, ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, נמצא השם יתברך. העבודה שלנו בעולם הזה, זה לגלות באלם הגדול הזה, בהסתרה הגדולה הזאת, את השם יתברך. מה זה קשור לחג הסוכות? סוכה, אתה יוצא מהבית, יושן בסוכה, דירת הרי, שבע ימים, קרשים, שכח, ענפים, קצת ישור כיתושים קצת, קצת, אתה יודע, קצת חם. איפה המסגנים? איפה המזרון? איפה המסגנים? איפה הזה? למה זה? אתה יודע למה זה? כשאתה נמצא בבית, השפע מטביע אותך, מטביע אותך בעולם הזה. אתה כולך עולם הזה. כל התאוות, כל השינה הערבה והמתוקה הזאת, האוכל, הבית, השיש, הקירות, המסגנים, הריצוף, כל זה עולם הזה. מה זה עולם הזה? עולם הזה זה הסתרה מהאמונה. זה מה שמסתיר לנו את השם, העולם הזה. אומר השם, שבעה ימים אתה יוצא מההסתרה, ואתה נכנס לאיפה? לסוכה, גימטריה, הוויה, אדנות. אתה הולך עכשיו לראות אותי. אתה הולך עכשיו לגלות אותי. למה שבוע ימים? כנגד 70 שנה. תדע, העבודה שלך 70 שנה בעולם הזה, לגלות את האסתר, לגלות את השם באלם הגדול הזה, בעולם הגדול הזה. אתה לא רואה אותי לפעמים, נכון? אתה שואל איפה אני? אז בוא אני אראה לך איפה אני. תדע, העולם הזה חולף 70 שנה, ימינו כצל על הארץ. העולם הזה, כל התאוות, כל הגשמיות, שום דבר לא נשאר, לא לוקחים שום דבר. תדע שהכל זה הסתר, כל זה מחיצות, מסכים שמפסיקים בינך לביני, אומר השם יתברך. אתה רוצה לראות אותי? צא לסוכה, צא. תחזיק ארבעת המינים, י' כ' ו' כ'. תרגיש אותי, תחיה אותי. קצת, קצת יתושים, קצת גירודים, קצת חם, קצת... אך, לא נוח, לא נוח, העולם הזה. לדעת שיש השם בעולם. למען ידעו דורותיכם. הרבי מגור כותב בשפת אמת, למה למען ידעו? דעת. מה זה דעת? לדעת בארץ דרכך. מה זה לדעת בארץ דרכך? לדעת שהשם יתברך בארץ, פה בארץ דרכך. הוא מנהיג את העולם. הוא מנהיג את הבריאה. הוא מלווה אותנו, הוא רואה אותנו. כל צעד ושעל. והי ידיעה לדורות, אומרת הגמרא. מה זה ידיעה לדורות? בדורות הבאים, אומרת התורה, זה הדור שלנו, בדורות האחרונים, מקבטת המשיכה, יהיו ניסיונות וההסתר יהיה גדול. זה תראה, זה דיברה התורה בפרשת האזינו, שירת האזינו. נוכי אסתר, אסתיר פניי. יהיה הסתרה שבתוך הסתרה, יהיה דברים שאי אפשר להבין אותם. צדיק ורע לו, כאילו חס ושלום, כאילו אין השגחה בעולם, כאילו אני לבד, כאילו אני, אנא, למה אני שומע תורה מצוות? איפה אלוקים? מה הולך פה?
אני לא מרגיש את השם, אני לא רואה את השם. בשביל זה אנחנו צריכים את הסוכה. להתחזק בידיעה הזאת שיהיה לנו דעת. קבל דעת. יש לנו ידיעה שיש השם בעולם. שיש השגחה בעולם. יהודי מספר, הוא הגיע להכנסת ספר תורה. עשה ספר תורה, משאירים כמה שורות או כמה אותיות. טוב, מכבדים כל רב. רב חשוב, לעיני כל ישראל בדרך כלל, מכבדים אותו. בא רב החשוב, כותב עוד, תמלא עוד רב, עוד עוד. הגיע אחד החכמים, אחד הרבנים הצדיקים, לא בכבוד, כבוד הרב. הוא בא לכתוב, בטעות, הוא נתן מכה עם המרפק, היה שם בקבוק של מיץ, נשפח על העירה של הספר תורה. תפס את הראש, אתה יודע, נהיה, הסמיק, מסכן. זה כל הספר תורה עכשיו, הכנסת ספר תורה, הרסת לנו את הכל. מה עשיתי? הרסתי להם את הכל. כולם מסתכלים, אוי. היה שם אחד מגדולי הדור, רב מורדכי צוקרמן. הוא רץ אליו מהר. אמרו, כבוד הרב, תראה מה קרה לי. אני לא יודע איפה להתמיד את הראש שלי. בא לי לקבור את עצמי תחת האדמה, אני מתבייש. אמר לו הרב, כל מה שהשם עושה, טובה. אמר לו, רב, יכול להסביר לי מה טובה בזה? מה טובה בזה? תגיד לי, מה טובה בזה? הרסתי את הספר תורה, מה עשתי? הרסתי את השמחה? אמר לו, השם יודע מה הוא עושה, השם בא לבית. אמר לו, רב, אבל אני לא בסדר. אמר לו, אתה בסדר גמור. השם יתברך, מנהיג את העולם. שמעת מה אמרתי לך? אמר לו, אתה לא תדע היום, תדע מחר. לא מחר, מחרותיי. רבותיי, הם יצאו משם, אותו רב יצא בפחי נפש עם עצבות גדולה. אומר, הרסתי את השמחה, את ספר תורה, את השמחה שלהם. יום למחרת הוא מגיע לאיזה אירוע, הוא שומע מישהו מקבל מיקרופון, מתחיל לנאום. מסתכל, רואה בן אדם, אומר, רבותיי, אני לא מאמין שיש אלוקים. אומר, היה בשואה, אומר, אין אלוקים. הפרע לפומה. אומר, וזכיתי אתמול, בכל זאת, לכתוב אות בספר תורה, היה הכנסה באיזשהו מקום, ואני השתתפתי וכתבתי עוד בספר תורה. איפה הוא היה? אומר שמה, באותו מקום. מי נמצא שמה? אותו רב ששפך את הבקבוק. תראו מה הקדוש ברוך הוא עשה. באותו רגע, הוא אומר, הייתי שליח מהשמיים. איזה מזל ששפכתי את הבקבוק. אם הייתי יכול, הייתי צריך לשבור לו בקבוק על הראש. אסור לו לכתוב עוד בספר תורה. אפיקורוס. השתבר שמו לעד. מה יכול להיות טוב בלשפוך בקבוק מיץ על יריעה של ספר תורה? איפה אתה יודע? הקדוש ברוך הוא יודע. אבל נשפך לי, נכון, אבל זה לא אתה. לא רב, זה אני, זה לא אתה. זה לא אתה. תגיד לי, למה באת מהצד הזה ולא מהצד הזה? אה? מהשם מצדי גבר? קוננו. שמעתי עכשיו איזה צדיק אחד, תלמיד חכם, עזב את השכונה אצלנו. אדם גדול מאוד בתורה, צדיק גדול. צדיק הייתי אומר אפילו נסתר. מי זה רב? בלי שמות. בלי כיבודים. נסתר. צדיק נסתר, לא מגלה. אבל באמת, אדם גדול. אני מחזיק ממנו הרבה. עבר דירה לאיזשהו מקום, ירושלים. איזו שכונה בירושלים. לא מדבר. מה הוא יגיד? רבותיי, הגעתי? הכל בשקט, בעצניע, בצניעות. היה איזשהו אירוע, אז הוא הלך... היה שם הגייבט של ירושלים, הרב טוביה וייס, שליטה. אז הולך, חוץ לו יד. במקרה, עמד לידו, עד הגייבט, עמד יהודי שמכיר את אותו רב, את אותו צדיק. אז אמר לו, הרב יודע מי זה הרב? אמר לו, זה פלוני אלמוני, הוא חיבר כך וכך ספרים. הוא, הגייבט אומר, הוא, אני מכיר את הספרים שלו, לא ידעתי שזה הוא. ואז הוא גמר עליו תעלל. אז הגייבט אמר לו, אני צריך לדבר איתך. הוא תפס את הראש, הוא אמר, תראה מה זה. לא עשיתי רעש, לא מסרתי פה שיעורים, לא דיברתי, הגעתי לפה הכל בשקט, הכל בעצנע, לא תכננתי, אבל הקדוש ברוך הוא תכנן אחרת. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, יגלו אותך. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, ידברו עליך. עוף השמיים יוליך את הכל, ובעל כנפיים יגיד דבר. ספר לכם מה היה עכשיו. היה יהודי, אצלנו בקהילה, ברוך השם, השם נתן לו ממון, נתן לו עושר. ואני כבר כמה שנים אומר לו, תשמע, אתה כל הזמן מחפש איפה להשקיע. ברוך אתה, אדוני.
אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. פנחס, השם מברך אותך. תר ראשי תיבות, תחיית המתים. היהודי הזה, יש לו כסף. אני אומר לו, תשמע, אתה כל הזמן חפש איפה להשקיע. אתה רוצה עצה ממני? תשמע לי. מה אתה אומר? אמרתי לו, תראה. יש מקום בעולם, קוראים לו אומן. שמעת על אומן? בטח. רבי נחמן ברסלב, זכותו תגן עלינו. היום הפטירה שלו. הוא אומר לנו, נו, בערב אומר. אמרתי לו, אתה משקיע באומן. איזה אומן עכשיו, טיסות, אוקראינה וזה. יש לו כוח עכשיו דברים האלה. לך תדע שם, תקנה משהו על הקרח. עם מס הקרח, איפה הבניין, איפה הייתה? נלך, כל קרח עכשיו. אמרתי לו, תשמע לי נשמה. זה מקום שמתפתח. יש שם בלי עין הרע. אני לא יודע מי שהיה באומן. לאחרונה, יש שם בתי מלון יותר רפים בתל אביב. יש שם בתי מלון, רבי אהרון. כל בגדול, 5 כוכבים. לא כמו פה בארץ, כל יום נופל כוכב. שם בלי עין הרע, כל יום מוסיפים כוכב. יש שם גם כמה כוכבים, כן? איזה יופי, איזה פאר, איזה אדר. אתה לא מאמין. מה זה, אני הייתי שם לפני שנה, לא זה, לפני שנה. אני הולך, חשבתי אני בגאולה, מלכי ישראל. שווארמות, פיצות, מסעדות, כל בדצים. הצדיק, כתוב בספרים הקדושים, כל העולם כולו ניזון בשביל חנין הבני. אז הבעל שם טוב הקדוש אומר, מה זה בשביל? בשביל. צינור. בשביל חנין הבני. כל העולם ניזון בשביל, בצינור של חנין הבני. יש צדיק שהוא מוריד שפע לעולם. אז אמרתי לו, לך תקנה שם איזה אדמה. יש שם היום משרדי נדלן של ישראלים. מה חשבת? ישראלים. ישראלים יודעים לעשות ביזנס. איפה שאתה הולך בכדור הארץ, תראה ישראלים. תראו, כנס לשם למשרדים. תתעניין איזה דירה, איזה וילה. זה גרושי. סיפר לי עכשיו מישהי, מכרה שם איזה גויה אחת, מכרה שם דירה, וילה. וילה, 160 אלף דולר. משהו ענק. לך לשם. אמר לי, תשמע, אני אלך, אני זה. אמרתי לו, טוב. אמר לי, אני גם לא מכיר, לא יודע. אמרתי לו, תתפלל, השם יעזור. אמרתי לו, אבל ככה ליבי אומר לי, אתה צריך ככה לעשות. רבותיי, אחרי יום, מישהו מתקשר אליי. לא מכיר אותו, לא יודע מי זה. אומר לי, אתה פלוני? אמרתי לו, כן. אומר לי, תראה, אני יכול כמה דקות לדבר איתך? אמרתי לו, כן, בשמחה, מה אני יכול לעזור? אומר לי, תראה, אני ועוד 2 מהחברים שלי, אנחנו השקענו באומן. אמרתי לו, רגע. אתה דיברת עם פלוני? אומר לי, לא, אני לא מכיר אותו, אני לא יודע מי זה. אמרתי לו, טוב. אומר לי, תראה, אנחנו מעוניינים למכור, להזכיר, להשקעה, מי שרוצה. אמרתי לו, רגע, חכה רגע. אמרתי לו, איך הגעת אליי? אומר לי, אני יודע שיש לך קהילה במודיעין וזה. אז אמרתי, אולי יש לך מישהו שהוא... התקשרתי אליו. לא התקשרתי. נתתי לו את הטלפון של הבחור הזה שמשתתף אצלי בשיעורים. אחרי כמה שעות הוא מתקשר אליי הבחור הזה. צוחק. אמרתי לו, למה אתה צוחק? אמרתי לו, תראה מה זה. הדיבורים שלנו, הקדוש ברוך הוא, אוף השמיים יוליך את הכל, בעל כנפיים יגיד דבר. בינתיים, התגלגל פה איזה מהלך. בואו נראה מה יהיה בעזרת השם. נעדכן אתכם בסוכות הבא בעזרת השם, אם תרצו, עושה לכם גם הנחה. אז על כל פנים, אתה רואה לפעמים הקדוש ברוך הוא, מי אתה? איך הגעת אליי? ובאיזה עיתוי, כאילו יום אחרי שדיברתי איתו. אומר לי, ואני לא יודע, וצריך מישהו שנמצא שם, מישהו כבר יש, אתה יודע, שיהיה בשר. שלא יהיה חס ושלום איזה עקיצה או איזה על הקרח. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, יש פה מתאג לך. יהודי מספר, אחותו התחתנה. כשמתחתנים עושים 7 ברכות. הגיע שבת חתן, עושים 7 ברכות לחתן ולכלה. תראו מה זה, חברים יקרים. ספר היהודי הזה, ערב שבת קודש, אשתו אומרת לו, תשמע, יש איזה כמה דברים שאני צריכה השלמות לשבת, לפני שיכנס שבת, ערוץ מהר מהר למכולת, ותביא לי. אבל טוב, אין בעיה, מה צריכה? נתנו שם טיטולים, אני יודע כמה דברים. ומי שם, ישר תגיע לאולם. איזה אולם? עשו את 7 ברכות, כל הסעודות, באולם. שכרו איזה אולם ליד הבית, וכל המשפחה הגיעה לשם, כל הסעודות עושים שם, 7 ברכות, הכל באולם. ככה נהוג, ככה נהוג גם לעשות. הבחור שכזה נכנס למכולת, סופר שם, ליד הבית שלו,
ומדבר עם המורה, ככה חברים, אתה יודע, תוך כדי שהוא מוריד מהמדפים, אז הוא מדבר אותו, אה חיים, מה קורה, מה נשמע? הוא לא בור השם, אומר לו, שמעתי, יש לכם שבע ברכות השבת, שבת חתן, אומר לו, כן, מברוק, שעה טובה, מזל טוב. אומר לו, ומה, איפה אתם אוכלים, איפה אתם זה? אומר לו, פה, באולם. אומר לו, עד איזה שעה תהיו שם באולם, אז זה מאוחר, וזה, אומר לו, כן, אנחנו מתחילים בשש, זה היה שעון חורף. פלוס מינוס, שכולם התארגנו, תפילות, וזה בערך פלוס מינוס, מתחילים את הסעודה בשש. עד סביבות 11-12 בלילה. אומר לו, ואיפה תשנו? אומר לו, חוזרים הביתה, או שנשען שם באולם, נראה מה נעשה. עמד שם במקולת, מוחמד. מוחמד, זה הפועל של חיים, של המקולת, הוא שמע את השיחה. הבחורצ'יק שלנו, מוטי היקר, הלך לעשות קניות, ולא כל כך שם לב שמוחמד שמע את השיחה הזאת. הוא יצא מהמקולת, עם הטיטולים, רץ מהר הביתה להתארגנות האחרונה לפני שבת קודש, ומשם רצו, הוא ואשתו והילדים רצו לאולם, אשתו מגיעה איתו לאולם, אומרת לו, אל תשאל, יש איזה תקלה קטנה. אבל מה קרה? אומרת לו, הקטנה שלנו, החמודה הזאת, הדליקה בטעות את הטאפ על שירים, והיא רצתה לשמוע את זה. לא, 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 לא. אז היא הגביעה, תבוא ליום עד הסוף, אי אפשר להתקרב לבית, לא להיכנס לבית, אפשר להתקרב. כל מי שעובר ברחוב, שומע שם שירים וניגונים. וואו, מה, איזה בושות, יגידו, אלה דתיים אלה, שומעים מוזיקה בשבת, מה נעשה עכשיו? רק רגע, איפה נשען? מה נעשה? טוב, כפרת אבונות, הכל לטובה. מה שהשם עושה, טובה עושה. מאיפה אני יודע מה השם עושה? השם עושה, השם החליט. אני לא יודע מה טוב, אבל השם החליט. חברים יקרים, היהודי הזה מספר שכמה ימים קודם, אשתו, יש לה איזשהו תפקיד בכיר, משרה בכירה, עשתה איזושהי עסקה חשובה מאוד, והרוויחה הרבה כסף, והכסף הזה היה בבית. הם חזרו הביתה, מצאי שבת, הכל היה בסדר. כעבור מספר חודשים, המוטקי הזה קבל טלפון מתחנת המשטרה. אמרו לו, מוטי, כהן? אמרו, כן. תבוא, תבוא, תחנת המשטרה. מה קרה? לא גנבתי, לא עשיתי כלום. לא, לא, תבוא. רוצים לספר לך פה סיפור חשוב, אתה צריך לדעת אותו. והוא רץ בבעלה, אומר, מה קרה? אומר לו, הוא נכנס לחדר חקירות, הוא רואה את מי? את מוחמד יושב על הכיסא. מי זה מוחמד? זה הפועל של ההוא במקולת. הוא לא מבין מה הולך. הוא אומר לו, אתה מכיר אותו? אמר לו, כן, זה מוחמד מהמקולת בשכונה. הוא אומר לו, תשמע, זה מוחמד, תפסנו אותו על כמה גניבות. תוך כדי החקירה, סיפר לנו סיפור. אנחנו רוצים שתשמע את הסיפור. לפני מספר חודשים, הוא אומר, היה לך שבע ברכות. מוטי מסתכל על השוטר. הוא אומר, איפה אתה יודע? אומר לו, מוחמד. אומר, איך מוחמד יודע? אז הוא אומר לו, מוחמד, אתה זוכר שאתה היית במקולת? ודיברת עם חיים? 6-11, תהיו באולם, תשנו וזה. אומר לו, נו. אומר לו, אני שמעתי את זה. קראתי לחבר שלי, אמרתי לו, יאללה בוא. אומר לו, לאן? אומר לו, יש איזה הפתעה היום בערב. הולכים לנקות כמה מגירות, כמה מדפים, וחוזרים לכפר. אומר לו, מה אתה אומר? אומר לו, נו. אומר לו, והגענו אליך הביתה. ואז אנחנו שומעים מוזיקה. אז הוא אומר לי, מה אתה רציני? מה זה פה יהודים? פה זה שבת היום או לא שבת היום? נראה לי התבלבלת, היום לא שבת. אומר לו, מה אתה מדבר? היום שבת, הוא אומר לו, זה מוחמד. אומר לו, איזה שבת? הוא אומר לו, כן, שבת היום. אומר לו, לא, אתה מדומיין, אתה מבולבן. אומר, בקיצור, המוחמד הזה אומר, זה ירד לי הביטחון. אומר, כבר לא ידעתי מה זה, כן, לא? אומר לו, לקח את הסיכון, אמרתי, עזוב אותי. לא נכנס. אתה מבין? למה? אומר לו, מה היה? אומר לו, כן, הילדה החמודה שלנו, הקטנה, רצה לשמוע לה, לה, לה. בכניסת שבת. תבין, הקדוש ברוך הוא הכניס לקטנה הזאת, החמודה הזאת, לא, לא, לא. הקדוש ברוך הוא ידע שהמוחמד הזה ישמע את מה שישמע והוא יבוא לנקות לך את המגירות. אבל לא, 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 של הילדה הקטנה שלך, החמודה שלך, תציל אותך. איי, איי, איי. תבין, היית צועק על הילדה. לא נורמלית, משוגעת. למה את עושה כאלה דברים? למה את לא עושה? למה את נוגעת מה שאתה רוצה לנגוע? מה אתה כועס? אתה כועס? אם היה לנו אמונה, הכל הכל השם יתברך. כל מן דעביד רחמן אתה מבין? לא היינו כועסים אף פעם. לכן בעל התניה כותב, תשמעו דבר נפלא, בפרק כף ח' כותב בעל התניה, כתוב בגמרא נדרים בדף כף ב' עמוד א', הגמרא אומרת, כל הכועס, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. שואל בעל התניה, מה הקשר? אדם ירא שמיים, יש לו זקן, פאות, לומד תורה, מקיים מצוות, שלוש תפילות ביום.
אשתו הכעיסה אותו, הצבנה אותו, הוא כעס. מה אתה אומר? אפילו השכינה לא חשובה כנגדו. מה הקשר? שביתי השם כדי תמיד, השם שפתה איתי תמיד, מתפלל, עומד תורה, כמי זה המשל השכנה, אינה חשובה כנגדו. אומר בעל התניה, רבי שניאור זלמן מילדי, עליו השלום, זכותו תגן אלינו, אמן. הוא אומר, אם היית יודע שאילת כל העילות וסיבת כל הסיבות, השם יתברך, מנהיג את העולם, בורא, ברא, עשה, עושה ויעשה את כל המעשית, וגם זה שהילדה הדליקה את השירים בערב שבת, וגם זה שנשפך לך בקבוק על הספר תורה, זה השם, זה לא אתה. אז לא היית כועס. אתה לא יודע שזה השם. בדקות, אפילו שכינה אינה חשוב כנגדו. כך אומר בעל התניא. איזה דרגות של אמונה, איזה דקויות. לא היה ונזכה לזה. אבל לפחות, לפחות, לפחות לדעת שהשם איתנו. השם מלווה אותנו. יש אצלי בקהילה שחקן כדורגל, היה משחק בליגת על. הוא רוצה להזכיר את השם שלו, אני לא אזכיר אותו. היה משחק בליגת על. והיה מצליח מאוד. אומר לי, הרב, אומר לי, אני בהתחלה הייתי משחק, הוא היה חלוץ. אומר, היה מפקיע שערים. אומר, הייתי אומר, הודו להשם כי טוב, כי לא עולם חסדו. אומר, הייתי מודה לקדוש ברוך הוא. אומר, ידעתי שהקדוש ברוך הוא נמצא איתי במגרש, על הדשא. אומר, אני עושה דאבל פס לחיבורים? בשבת. בשבת. מה, שבת קודש? בטח, כל שכן. אומר לי, אני יודע השם איתי. אומר לי, יום אחד, נפל לי הסימון. אני אומר, בוא נהיה, משחק כדורגל בשבת, ואני אומר, השם איתי? כאילו ביום שבת קודש, אני מחלל את השבת, והשם איתי. השם איתך! כתוב, השוכן איתם בתוך תומאותם. אז השוכן איתם בתוך תומאותם. אדם נמצא באיזה פאב, באיזה חוף, בספרד, באיזה מסיבה בתאילנד. חושב שהוא לבד. השם איתו. סיפר לי עכשיו יהודי, בערב חג, בא לבקר. אומר, סיפר, הוא גר ביבניאל, בא לבקר אותי. מספר השכן שלו, מספר לו, משפחה חרדים, ברסלבים צדיקים. אומר, שני הבנים שלו, יצאו לתרבות רעה. נהיו חילונים גמורים. לא שבת, לא תפילין. משפחה חרדים. שום דבר. עזבו את הכל, לא קמים לתפילות, לא שום דבר. ולא רק זה, התחילו חלל שבת גם. סיור, טיולים, מועדונים, פאבים. שבת קודש, השם מרחם עלינו. הוא אומר, והוא בצער, היום ונורא, צער גדול, הולך לקבר הצדיק שם באבניאל, קבור המערוש. הולך לקבר הצדיק ובוכה בדמעות, אומר לו, המערוש, תפלל עליהם. הקדוש ברוך הוא שירחם עלינו, חם עליהם, יחזיר אותם בתשובה. הוא אומר, חצי שנה, הוא בוכה דמעות, בוכה על הילדים שלו. יום אחד, שני הבחורים האלה, הבנים האלה, באו לאבא שלהם, אמרו לו, אבא, תקשיב, שלושה ימים, אנחנו לא פה. אל תתקשר, אל תדבר איתנו, רק אל תדאג. לאן אתם הולכים? לא משנה. אנחנו הולכים, הכל בסדר. שלושה ימים, אנחנו לא מגיעים הביתה. אומר להם, אבא, טוב, תגידו לאן? לא. לא אומרים, לאן אנחנו הולכים? סכן האבא הזה נשבר ליבו בקרבו, פתח ספר תהילים, אמר, בונו שעולם, תרחם עליי, כבר לא יכול. לאן הבחורים האלה הלכו? נו, תנחשו, לאן הם הלכו? פסטיבל, בלגן, כל החבר'ה. לעשות ככה, לתפוס ראש, נקות את הראש, לא יודע, לתפוס, לנקות, איך שאתם רוצים. מנדה גרי סחי לא משתבש, ומנדה גרי סחי לא משתבש. זאת השם. הוא אומר, הלכו שלושה ימים למסיבה. אתה יודע מה זה שלושה ימים? זה, אתה לא יכול להחזיק מעמד, אתה חייב משהו שיחזיק לך את הראש. את הרגליים. כן, קח לך סמים, נטף, ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה. שלושה ימים מסיבה. תקשיבו טוב. אחרי שלושה ימים, שני הבנים האלה מגיעים מהביתה, נכנסים, רצים לאבא, מנשקים לו את היד, אומרים לו, אבא, מבקשים סליחה. אבא, מבקשים סליחה. אבא, אתה צדיק. אנחנו אוהבים אותך. הוא חשב, באמת הסמים עשה להם משהו. איפה הייתם? מה קרה? לא, אבא, מכילה, סליחה וכפרה. אבא, איפה התפילין שלנו? לא קרה לכם. מאותו יום הוא אומר, התהפכו. התחילו להניח תפילין. שמור שבת, החזירו את הפירות, מקווה, תורה, לימוד, תפילות. מה קרה? אחרי כמה ימים, אמרו לו, אבא, אנחנו רוצים לספר לך משהו. הוא אומר, אנחנו היינו שם במסיבה. אנחנו יודעים שיש בורא לעולם.
הרצאים, בחורים, בחורות, סמים, שטויות, מוזיקה, בלגן, כולם באוויר. אנחנו יודעים שהשם בעולם. אנחנו יודעים שיש הקדוש ברוך הוא בעולם. הוא אומר, פתאום קיבלנו כזאת הערה, כאילו אני מסתכל על אחי ואחי מסתכל עליי, אחד מסתכל על השני, ואנחנו בעיניים אומרים כאילו, אחד לשני, מה אנחנו עושים פה? מה אנחנו עושים פה? יש השם בעולם. יש בעל הבית. אבא בצה, אבא בית. הוא אומר, באותו רגע, הוא אומר, כאילו, הוא אומר, לא הצלחנו לעמוד על הרגליים. הוא אומר, חזרו הביתה, בלי הנהרה, בלי הנהרה, כבר חצי שנה, עד היום, צדיקים גמורים. אתה יודע מה זה? שוכן איתם בתוך תומותם. לפעמים בן אדם יכול בשפל של השפל, במקום הכי נמוך והכי רחוק, לגלות את השם יתברך. כי השם נמצא בכל מקום. אומר הגאון מווילנה, חידוש מפחיד. אומר, שתי מקומות כתוב, כיסא הכבוד. מי יכול להגיד לי איפה? אשר יצא, שאם מסתתם הרי גלו ידוע לפני כיסא כבודיך, ועוד מקום מוזכר כיסא הכבוד. איפה? איפה? לא, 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 בפסוק, בתפילה. לא בתהילים, תפילה. תשכון בתוך ירושלים עירך כאשר דיברת, וכיסא דוד עבדך מהרה בתוכה תכין. אומר הרגז, הכוונה לכיסא הכבוד, שתלוי בכיסא דוד, שהוא מלך הכבוד, שהוא מלך משיח. שואל הגאון מווילנה, הובא בספר אורות הגר"א, כיסא הכבוד, מקום קדוש, למעלה גדול, השמיים, מקום קדוש, השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך. כיסא כבודיך, להזכיר אותו באשר יצא, אחרי השירותים, חוץ מכבודכם, אדם נכנס שירותים, תל ידיים, הקשר. אומר הגר"א, להגיד לך, שכמו שהשם נמצא בכיסא הכבוד, הוא נמצא גם בשירותים. הוא נמצא גם במקומות הכי נמוכים. בתוך תומותם, השם נמצא בכל מקום. עם השחקן כדורגל על הדשא, עם השחקן כדורסל על הפרקט, ובכביש, בדרך לעבודה, וכשאתה יושן, בלילה. בכל מקום השם נמצא איתך. תמיד הקדוש ברוך הוא איתנו. וזה לא אתה. אתה תמכה, עשית משהו. נכון? מצוות עבירות זה בחירה של האדם. אבל חוץ מזה, כל השם יתברך. השם מנהיג את העולם. כמה פעמים סיפרתי שיצא לי כשעברתי דירה מירושלים למודיעין עילית, סיפרתי לכם את זה לפני המון שנים, אני חושב זה היה איתי. הכנסנו לבית החדש, באתי לחבר את הגז, הצינור של הגז לא מגיע, היה קצר מדי. בירושלים זה הספיק, אבל היה צריך להאריך קצת את הצינור. טוב, אבא שלי שיהיה בריא היה איתי, אומר לי, תשמע, אתה צריך להחליף פה את הצינור. עכשיו אני ממש יודע להחליף צינורות של גז ולתקוע מסמרים, מה זה, למדתי בישיבה, כל יום איך להחליף צינורות של גז. אמרתי לו, אבא טוב, השם יעזור. אומר לי, לא, פשוט תעשה טלפון לחברת הגז, יבוא, הטכנאי של גז, יבוא. אתה יודע, העברת דירה, איפה הראש שלך עכשיו? ריבונו של עולם, סגור לי את הפינה של הגז. עכשיו, איפה יש לי זמן עכשיו, זה טלפון עם עניינים. רבותיי, למחרת בבוקר, דפיקות בדלת. מסתכל בעינית, אני רואה אחד, הברסת אותד לפה. פותח את הדלת, אומר לו, כן? אומר לי, אנחנו מחברת הגז, באנו לעשות בדיקה שגרתית. זה לא פרוות. נכנס, אומר לי, מסתכל, אומר לי, אתה יודע, הצינור פה קצר, הוא לא מתאים. אמרתי לו, אני יודע טוב מאוד, והגעת בזמן. השתבח שם עולה. תראה, השם יתברך, נועל את העניינים. רק מה? תפלל השם, תדבר עם השם. היה לי עוד סיפור מצחיק, זה לראות את הקדוש ברוך הוא. זה סמוך עם הקדוש ברוך הוא. זה לקבל חיבוק מהשם. היה לי פעם אחת, היה ערב פסח, עכשיו אנחנו בסוכות, ערב פסח זה היה, ערב פסח מחליפים את הכל, גם את המברשת שיניים. אתה יודע, מברשת שיניים אתה צריך לזכור. לפעמים זה דבר קטן, אתה שוכח אותו. מחליפים הכל. שכחתי מברשת שיניים, היה שבת הגדול, ערב שבת, אשתי אומרת לי, עד שכח מברשת שיניים, בסדר, בסדר, אין בעיה. יצאתי מהבית, קניתי חלות לשבת, ערב שבת, ערב שבת הגדול, עולה הולך ככה עם החלות וזה, בדרך הביתה, שכחתי מברשת שיניים. איזה מברשת שיניים עכשיו? איך עם מחלות, ממהר, רוצה ללכת למקווה ללמוד קצת וזה, אני רואה בדרך איך אחד מוכר פרחים. אתה עומד ליד בוטקה, בוטקה כזה קטן של הפייס, שב, ובחוץ יש לו כמה דליים עם פרחים. כתוב על הזה, על הדליים, 20, 25, 30, 50, אתה יודע, כל שהפרח יותר יפה, תשלם יותר. מוכר פרחים, אני עובר שם וזה. אמרתי, יאללה, בוא נקנה פרחים, שמח את האישה ככה, אווירה ככה, טובה בבית. קניתי פרחים. הוא אומר לי, חכה, חכה רגע.
אמרתי לו, אתה לא צריך להחזיר לי עודף, אדוני, הבאתי לך בדיוק 20. אמר לי, לא, חכה, חכה רגע. אמרתי, מה אתה עכשיו, מה רוצה ממני זה? אדם מבוגר, אתה לא יודע מה רוצה ממך עכשיו, שלא... קיצור, הוא הולך, נכנס שם על הבוטקה הקטנצ'יק הזה, הוא יוצא, כמה דקות, אני רואה, מחזיק משהו ביד. מסתכל, הוא אומר לי, כך זה בשבילך. אני מסתכל, מה הוא מביא לי? מברשת שיניים. אמרתי לו, תגיד לי, זה אחד פלוס אחד פה? מה זה, מי שקונה פרחים מקבל מברשת שיניים? הוא אומר לי, לא, יש לי, אני, פעם היה לי כל מיני, אני יודע מה נשאר לי. אמרתי לו, נו. הוא אומר לי, לא ידעתי מה לעשות עם זה. הוא אומר, אמרתי, מי שיקנה, אני אתן לו, זה, אתן לו מה שנשאר לי מהפית שפקסים פה. אמרתי לו, תגיד לי, יש לך רק מברשות שיניים? אמר לי, לא, יש לי פה מלא דברים. אז אמרתי לו, איך ידעת שאני צריך מברשת שיניים? אמר לי, לא יודע, נכנסתי שם, אמרתי, יאללה, נביא את המברשת שיניים. ג'יפ קיה מפריע. לשכן. ג'יפ קיה מפריע לשכן בכניסה לחונה על המדרכה. אז אמרתי לו, תגיד לי. אמר לי, לא, לקחתי את המברשת שיניים. תראו מה זה, אנשים מחפשים ניסים, רבותיי, זה לא נס, זה השגיחה פרטית, זה לראות את השם, זה לקבל חיבוק מהשם, זה לדעת שהשם איתנו, זה למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, אומר הרבי מגור, למען ידעו זה דעת, מה זה דעת? זה חיבור, האדם ידע את חווה אשתו, לדעת בארץ דרכך, להתחבר לשם, לדעת שהשם איתנו, השם איתך. אמר לי אחד, הלך לעשות מבחן, הלך לעשות מבחן. פסיכומטרי קוראים לזה. עשה מבחן, הוא אומר לי, אני בדרך, רואה את כולי, אני לא יודע מה יהיה. אמרתי לו, תראה. תגיד, השם, אתה בעל הבית, שם תן לי סייעתא דשמיא, תן לי זיכרון. הוא אומר לי, הרב, אבל אני בקושי מניח תפילין. אמרתי לו, מה זה קשור? כי אתה שומע תפילת כל פה. זה שאתה לא מניח תפילין, זה לא בסדר, אתה צריך להניח תפילין. אבל דבר עם השם. כתוב, האמנתי כי אדבר. איך זוכים לאמונה? לדבר. עם מי? לדבר עם השם. האמנתי כי אדבר. לקנות אמונה זה לדבר עם השם. יש פסוק בתהילים. רב משה מקוברין, אחד הצדיקים הגדולים, היה אומר, כתוב, עצביהם כסף וזהב, מעשה ידי אדם. אומר, מה זה עצביהם? לשון עצבות. אומר, למה הרבה אנשים עצובים? יש הרבה אנשים עצובים. למה? אומר, הפסוק ממשיך ואומר, כסף וזהב, מעשה ידי אדם. אומר, אנשים חושבים שהכסף והזהב הפרנסה זה ידי אדם. עצביהם, פסיק, למה הם עצובים? כסף וזהב מעשה ידי אדם. הם חושבים שהם פרנסים. הם חושבים שיעשה השתדלות, אם הוא יעבוד עוד שעות נוספות, עוד משהו, יזכח עוד עבודה מהצד ככה, יהיה לו כסף וזהב. זה מביא רק עצבות. למה זה מביא רק עצבות? כי אתה חושב שאתה בורא עולם. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אראה לך שאתה לא בורא עולם. אני אראה לך שאתה לא בעל הבית. עצביהם. הקדוש ברוך הוא סוגך את הברז. פתאום נהיה יותר קשה. אתה אומר, איך יכול להיות? אומר לי, תפס אותי בחור אחד בערב סוכות. אומר לי, תשמע, אני גר במודיעין. יש לי שם הבית, אני מכיר אותו. מודיעין, אתם יודעים, זה עיר של עשירים. כל הסוסייטי שם. יעני, כאילו. כולם גרים שם. ואתה יודע, כמו... אומר לי, תשמע, אשתי עובדת. אני עובד. מכניסים 20 ומשהו 1,000 שקל בחודש. מה, אני לא מצליח לגמור את החודש. הוא אומר לי, תגיד לי, אתם אבריחים, איך אתם מתפרנסים? הוא אומר לי, אצלנו ילד, ילדה כלב חתול. לא יותר. אצלכם הדתיים, אצלכם הדוסים, בני עין הרע, כל אחת, M16, כל אחת בן פורת יוסף, 10, יש אחד אצלנו בלי עין הרע, שאם ייתן לו בעזרת השם, 23 ילדים. כן ירבו. בלי עין הרע, מה קרה? קרוב אצלכם. כל עם ישראל. שירבו אצלו. אישה אחת, כן. יש אחד אחר, 24 משתי נשים אבל. זה כבית הלל, זה כולה, זה... הוא אומר, אני לא מבין אתכם. איך אתם חיים? איך אתם זה? אמרתי לו, חביבי, אתה יודע מה ההבדל? ההבדל הוא, אתה חושב, גם שבת, נכון. מי אמר שבת? נכון. שבת זה מקור ברכה. אבל תדע עוד דבר. אתה חושב שאתה מפרנס. אז אתה מביא 25,000 שקל בחודש, ובורא עולם סוגך את הברז. למה? אתה בא לבית. איך אמר ירמיה הנביא? יש פסוק, אנחנו אומרים אותו בסוף ברכת המזון. ברוך הגבר שיבטח בהשם, והשם יבטחו. למה אומרים זה בסוף ברכת המזון? אכלת, סבת,
בירכת את השם, ברוך השם שנתן לך שפע, אתה אוכל, שותה, שמח. מה אתה אומר? היית ברוך השם, אני פרנס, אם לא הייתי עובד, מאיפה לי אוכל? אני עובד, אני קם בבוקר מוקדם, אני מביא פרנסה. אתה מביא? לא, אתה מביא. ברוך הגר שיפתח בהשם, והיה השם יפתחו. הקדוש ברוך הוא זה שמפרנס. הקדוש ברוך הוא, לכן יש הרבה אנשים שיש להם מחזבות, יש להם עצבויות, כי השם רק רוצה להראות להם שאתם לא מפרנסים. אתם לא בעל הבית על העולם. אתם סך הכל בורא קטן, קטן, קטן במערכת הגדולה הזאת של הקדוש ברוך הוא של עם ישראל. אנחנו הבנים של השם, נכון? אנחנו לא מפרנסים, אנחנו לא בעל הבית. אנחנו לא אלוקים. אז יש עצבויות, יש אכזבות, כסף וזהב, מעשה ידי אדם. חס וחלילה. זה מה שאומר רב משה מקוברין, לדעת שהשם יתברך בעל הבית. וזה לדעת, ידיעה לדורות. לקחת את הידיעה הזאת של חג הסוכות, שיש השם בעולם, והשם מנהיג את העולם, ואנחנו אף פעם לא לבד, וכל מה דוד רחמנא לטב עביד. יש מדרש פליאה, וזה אני מסיים, כי הרב כבר הגיע. כתוב, הצדיקים אוכלים מן הגזל. תגידו לי, צדיקים אוכלים גזל? גזל זה ראשי תיבות, גם זו לטובה. אומר השומר אמונים, הצדיקים אוכלים תמיד גזל, גם זו לטובה. זה אוכל שלהם. הם יודעים שכל מה שקורה בעולם, זה גזל, זה גם זו לטובה. אבל גם אומרים כדור לעומר. מה זה כדור לעומר? כדור לעומר זה אחד מהמלכים שם, בשבעת המלכים, בסוף פרשת וישלח. אבל זה גם ראשי תיבות, כל מה דוד רחמנא לטב עביד. זה הצדיקים. הצדיקים אוכלים גזל, גם זו לטובה. אבל כל אומרים, כל דוד רחמנא לטב עביד. השם יזכה אותנו בעזרת השם, שניקח את האמונה של חג הסוכות, את הצילה דמנותה, את הידיעה הזאת, את הדעת הזאת, לכל השנה כולה, ונזכה לראות את השם בכל צעד ושעל שאנחנו עושים. זכו לשנים רבות, נעימות וטובות, אמן כן ירצה.